השבוע, ב-7 באוקטובר, צוין היום הבינלאומי להעסקה הוגנת, שמטרתו העלאת מודעות להעסקה הוגנת של עובדים. בארץ, העסקה קבלנית, המונעת מעובדים ביטחון תעסוקתי ותנאים סוציאליים נאותים, היא עדיין מכת מדינה. השבוע בדיזינגוף סנטר ניתנה לאותם עובדים במה בתערוכת צילומים פרי יצירתו של דן חיימוביץ, שאורגנה על ידי הקואליציה להעסקה ישירה. התערוכה מבקשת להציג את פניהם וסיפוריהם של עובדי קבלן מענפי המשק השונים. הרעיון מאחורי התערוכה הוא בעצם רעיון לחבר את כל עובדי הקבלן למאבק משותף. אנחנו עושים את זה באמצעי של תערוכה, אבל הרעיון הוא לעשות חיבור בין עובדי הקבלן למאבק משותף. הקבלן נתן לי מסורת בכל 15 לחודש במקום הדרשי במזומן ללא תלוש שכר. זאת אומרת ללא תנאים סוציאליים, בלי פיתוח לאומי, בלי פנסיה, באחד החודשים אפילו בלי נסיעות. נאלצתי לקבוע את הקבלן. הארגונים שעברו בזמן האחרון להעסקה ישירה זה למשל עיריית קריית גת, שהחזירו העסקה ישירה את עובדות הניקיון, למשל סמינר הקיבוצים, שהחזירו העסקה את עובדות הניקיון והשמירה, ואנחנו רואים למשל את הקופאיות ברכבת שהוחזרו להעסקה ישירה, עובדי רשות העתיקות שהוחזרו להעסקה ישירה. הבחירה בדיזינגוף סנטר כמקום שמערך את התערוכה השקופים אינה מקרית, והיא נעשתה מכיוון שהנהלת המקום קיבלה החלטה להעסיק את כלל העובדים באופן ישיר. בסך הכל קלטנו סדר גודל של 80-90 עובדים. לעובדים בעיקרון יש מנהלים, והמנהלים האלה באמת אחראים עליהם באופן ישיר. זה אומר שאם יש להם בעיה, מישהו יכול לענות אליה. זה אומר שאם למעסיק יש איתם בעיה, הוא לא רואה אותם כחפץ, הוא רואה אותם כאנשים שהוא צריך להסתדר איתם, לשכנע אותם, לאכוף עליהם. המצב הקודם הוא בעצם מצב שבו אף אחד לא אחראי על אף אחד. שומר שישן בשער, זה לא מוצא חן בעיניי, אני מודיע את זה לחברה, החברה נותנת לו התראה. בפעם השנייה שאני עושה את זה, בן אדם יכול להיות שהוא מאבד את המקום עבודה שלו. עובד שלי ככל הנראה זה לא עובד כל כך בקלות, כי אתה מרגיש אחראי והוא אחראי כלפיך.